של בית ספר גובה, בית ספר שנוסד בשנות ה-50 של המאה ה-19 על ידי הבישוף השני של הכנסייה האנגליקנית או הכנסייה הפרוטסטנטית המשותפת. הבישוף הראשון כידוע היה יהודי פולני, כמו בכל משפחה טובה. הבישוף והבישוף השני היה גובאט, דמות מרתקת, אפשר לדבר עליו הרבה. אני לא רוצה לדבר על בית ספר גובאט, נשאיר את זה לפעם אחרת, נדבר על הר ציון בהיבטים דתיים וציבוריים, יש אין סוף, כי אם אני אתחיל אני לא אגמור. אני רק רוצה שאני אסתכל על שני דברים, באמת שאולי שלושה דברים, אם מגיעים אי אפשר שלא להתעלם מהם, כי נראה אולי סימנים שלהם בהמשך. אחד מהם זה כמובן מנהרת הר ציון שיוצאת מכאן בצורה נסתרת, ממש מתחת לרגליים שלכם, ונכנסת לתוך המבנה. כן? אז תכף נשמע. מתי? היא ילדה קטנה, וכל חג היינו בגילים, אמא שלי לקבר דוד המלך, והיינו עולים לרמפה שם. אוקיי. ליד הכנסייה לראות את... אבל עליתם במדרגות או במנהרה? מנהרה. אוקיי, אז נזכיר פה... כי גם היה מתח באותה תקופה ש... יפה. הוא במנהרה שהיה מתח. בדיוק, בדיוק. אז בואו נזכיר את הדברים, נזכיר עוד שני דברים נחמדים. בשבוע שעבר הזכרנו 90 שנה לרעידת אדמה גדולה, לרעידת האדמה של 1927, ולמעשה בכל בית שעמד אז יש סימנים של אותה רעידה, כולל הפנטול הגדול הנחמד הזה פה לידינו, וממש טביעת אצבע של 60, של 27, ויש בבניין זה עוד כמה טביעות אצבע של האירוע הזה, בסדר? אני מאוד אוהב סימנים, כמו פגיעות כדורים ופגיעות מרגמות שיש פה בקירות, גרפיטי של חייל בריטי שנמצא פה, וגרפיטי של לוחמים בשנות ה-50 שנמצאים באזורים אחרים. בסדר, יש פה מגוון רחב. מה המבנה הזה? המבנה הזה, אוקיי, אז המבנה הזה הוא בית ספר בריטי, הוא בית ספר אנגליקני שנבנה ב-1863. הוא התחיל בשנות ה-50 בעיר העתיקה ונבנה, הוא היה בניין הראשון מחוץ לחומות. בונה אותו בישוף גובה, דמות מרתקת, והדבר המעניין והמדהים ביותר כמובן נמצא אחריו. כל חובבי ירושלים יודעים שאחרי בית ספר גובה נמצא בית הקברות של גובה, שהוא המקום הכי מטורף בירושלים. זה אין סוף דמויות מרתקות, כל חוקרי ירושלים קבורים שם עם הראש ובלי הראש. פיטרי בלי הראש. אפשר לעשות סיור שלהם בעקבות המלחמה של המחתרות על פי הקברים של ה... שוטרים הבריטים, הפרוטסטנטים, הקתולים נמצאים בצד השני. אני חושבת שכן. נכון, נכון, נכון. נכון, נכון, נכון. אותה מצבה שמייצרים ב... תגיד לי, גם הערכים של קינג דיוויד, מה? בפיצוץ? מה זה? הרוגים ה... כן, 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 כולל הרוגה אחת מהפיצוץ שם. בסדר, אפשר לדבר על זה הרבה, לא נתעסק בו עכשיו. שלום, שמעון. כן, כן, בטח. בטח, בטח. אבל נעשה פעם סיור בפנים, זה נושא ליום שלם, זה מדהים. מה יש פה היום? יש פה בית ספר, המוסד הפרוטסטנטי הצטמצם, ואז קנה בשנות ה-50 את המקום הזה, האוניברסיטה של ניו יורק, שהקימו את המוסד ללימודי ארץ הצבי. זה קולג' אמריקאי. אז הוא פעיל? הוא פעיל מאוד, כן. למי שרוצה יכול לבקר, הם צריכים רק לקבל אישור מסן ג'ון, ואז נותנים לה להיכנס. נעשה פעם סיור, נושא... פה? איפה הכניסה? הכניסה, נעלה עוד רגע לכניסה המרכזית. איפה בבית תפוצות הישיבה? שנייה, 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 לא, ישיבת תפוצות, לא נגיע לזה. עוד דבר נחמד שעוד נראה קטע ממנו, אם נספיק היום. נמצא פה מאחורה, למטה. שימו לב, המבנה הזה יושב על חומה מהתקופה הביזנטית. בסדר, רואים את קו החומה פה מאחורי, אתם פשוט נשענים עליה? אודוקיה. זה, כן, קו החומה של אשתו של... תאודוסיוס השני, תאודוקיה מאמצע המאה החמישית, ונראה קטע מאוד יפה של החומה. כלומר, חופרים פה את גובה. יש עכשיו חפירות חדשות. נכון, נכון, נכון. בליס ודיקי חופרים פה, מפרסמים את זה ב-1898, בספר המפורסם שלהם, וזה נושא שאפשר לדבר עליו גם בנפרד. אז אנחנו, אז מה שקורה, הפלמ"ח שהשארנו אותו שם כרגע, ושאלו אותי מה איתו, אז הוא חוצה באמצע הלילה את ה... גבעה, שני מממים עולים עם מקלעים, איכשהו מצליחים להתגנב על הטרסות, הטענה הזו כמובן לא נמצאת, שוכבים פה על הטרסות המרכזיות, פותחים באש לשני הצדים, ובחיפוי של אש המקלעים שלהם מסתערים שני כוחות, כוח אחד לכאן, או למעשה לא לפתח הזה, אלא לפתח שעוד רגע נראה מעלינו,
וכוח שני מגיע לבניין הסמינר היווני האורתודוקסי שעוד רגע נהיה מולך. אתה מדבר על ה-18 במאי. אני מדבר על הקרב של ה-18 במאי, בסדר? על ההטעיה, כן. באופן די מפתיע ההטעיה, באופן די מפתיע ההטעיה הזאת מצליחה להשיג תוצאה מאוד מרשימה. תוך שעתיים לוחמי הפלמ"ח מסתערים וכובשים את הר ציון. יוסי פריצקי, אחד מהמ"מים, ניגש לשער הר ציון, פותח אותו ונכנס פנימה לתוך העיר העתיקה. ואין תוכנית, אז הוא נשאר שם ויצא החוצה. והפלמחניקים תופסים את כל ההר, דרך אגב, בתוך העיר העתיקה. הם לא רק שובים כמה חיילים עיראקים, הם מצליחים לשבות שני עריקים בריטים, שני קצינים בריטים שבאים לעזור לערבים. והם משתלטים פה... הם לא קבורים פה? על כמה שאני יודע, לא בדקתי. אבל, וברגע זה הר ציון בידיים שלנו. ספר של אריה חשביה. הר ציון בידיים שלנו, פלוגה א' תופסת את העמדות, ואז מגיעה לפה פלוגה ב', פלוגה שסבלה הרבה בקרבות לפני כן, נשארו ממנה שני מחלקות, והם באמת נלחמו בלי הפסקה, הם מגיעים לפה ונופלים נרדמים. קשה מאוד להעיר אותם. מפקד הפלוגה השני, הסגן לשעבר של אורי בן ארי, דוד אלעזר, מגיע, מנסה להעיר אותם, לא כל כך מצליח, ואז מגיע הכוח המעניין ביותר, לכוח המעניין ביותר שברחתי מהשביל שקרוי על שמו, קוראים בני מרשק. בני מרשק הוא טיפוס מרתק וצבעוני, הספיק עוד להיות מנהיג של קיבוץ פועלים בקוסלובה, בחוץ לארץ, ומגיע לפה והופך להיות אש וגופרית, והוא מתמנה לקצין התרבות של חטיבת הראל. אף אחד כמובן לא קורא לו קצין תרבות, קוראים לו פוליטרוק. הוא גם שואב המון מרעיונות הצבא האדום, פלפילוב לא נופל מהכיס אף פעם. שני ספרי קודש יש לו בצד אחד שני הספרים שדרך אגב מקבלים בהשבעה, אחד בהשבעה לפלמ"ח ושניים בהשבעה לקורס מ"כים, שניהם נראים אותו דבר, שניהם יושבים אצלי על מדף אחד על השני, אחד המניפסט בהשבעה, ואם סיימת קורס מ"כים אתה מקבל גם את אנשי פלמ"ח, בדיוק אותו קרישה, שני ספרים אדומים, זה התנ"ך שלהם. האמת היא שהוא לא היה פנפילובאי כל כך, כשאני חושב על זה, כי פעם, הרי פנפילוב הוא מפקד האגדי במקרבות מלחמת העולם השנייה, כשהוא תופס איזה עריק, הוא מוציא אותו להורג במו ידיו, כשבני מרשק מגלה שהולכים להוציא עריק בקריית ענבים, להורג. ביאנסקי. לא, ביאנסקי משהו אחר. הוא יוצא בחרפות ובגידופים, מסלק את רבין מהמשרד שלו, אומר, אתם תרצחו אותי לפניו, ו... כן, אתם רוצים להרוג אותו, תהרגו אותי לפניו. והוא עושה לו טקס השפלה, מוריד ממנו יוצא ממנו פלמ"ח, סטייל דראפ, בייפוס, אבל לא הורגים. בסדר, אז זה בני. ובני מהרשק היה קצין תרבות מאוד מעניין. הוא ניהל את החזית למעשה. עכשיו הוא אמר, טוב, קצין תרבות זה לא רציני. אז הוא הצליח לגנוב מכמה חטיבות אחרות כמה מרגמות. הוא היה נוסע לפגישות עם בן גוריון ולצעוק על בן גוריון, ותוך כדי צעקות הוא היה דואג שהלהג שלו ירד לכל מיני מחסנים ויביא לו פצצות. וכך הוא יצר את יחידת הרגמים של חטיבת הראל. והוא מגיע לפה עם פלוגת מרגמות, הוא יושב, מה זה פלוגה? יש ארבע מרגמות, יושבים בצד השני, נותנים כמה פגזים לצד שלנו, ותוך כדי עלייה רואים את בני מרשק עם מרגמה על הגב, שני פגזים בידיים, רץ אחריהם, והם מטפסים ומגיעים לשני מבנים. המבנה הזה, המבנה של גובט, ומבנה הסמינר היווני שאנחנו עוד רגע נעבור לידו, בסדר? ומשם הם מסתערים לכניסה האחורית של קבר, של מתחם קבר דוד, מצליחים להיכנס פנימה, כוח נוסף לוקח את הצד השני ודרך המגזר הארמני, שנראה אותה אחר כך, מצליח להיכנס למכלול הדור מציון, המכלול החשוב ביותר בהר, כי יש עליו מגדל של 54 מטר שהוקם ב-1901 למעשה, הקימו אותו אחרי הביקור של הקיסר, בסדר, יש חנוכה מפורסמת של המגדל, והוא באמת נותן תצפית נהדרת לכל המרחב, נראה שהוא הנקודה של הדר, וברגע שנמצאים למעלה
אמרנו זאת הייתה העמדה כן שנייה, שואלים אותי, אני רק יענה ואני אבוא לשאלות פה חבר'ה, מרגע זה מסוף המלחמה יש מצב ואפשר לדבר עליו גם ציור שלהם ציור באמת ארוך ומעניין יש מצב מעניין, העיר העתיקה בצד הירדני הר הזיתים בצד הירדני אפילו האוניברסיטה העברית על ישיבת בנייניה בצד הירדני, מה עושים? אין שום דבר אותנטי אז קודם כל זה בן גורל מאוד מאוד שמח הוא בונה אלטרנטיבות ברף שרייפה, אלוהי הר הרצל נהדר, אפשר לשים שם תקסים ולהרחיק את זה מהדוסים, מצוין אבל צריך איזה מקום דתי ואז משרד הדתות מאמץ את הר ציון ו... כהנה כן, זשח או חדר לבנסוי עשו פה הרבה דברים עושים פה מערכת שלמה של פולחן מסביב להר ציון וכששולחים לשלמה זלמן שכנר כהנה ראש המחלקה למקומות קדושים במשרד הדתות מכתב שזה בכלל לא פה אומר אני יודע, אבל אל תגיד את זה בכל רם נכון, זה היה חשוב בסדר? וכל שנה, בעיקר בשבועות, הוא החג המיתולוגי של דוד משקל נגד לפנטקוסט הנוצרי יש פה תהלוכה ענקית של אלפי אלפי יהודים שממלאים כל פינה בהר מעלים אותם לגג המפורסם ועוד נגיע לגג הזה לגג של... שמרים את העץ שמתחתיו הכותל המערבי וכולם יוצאים ורוצים עכשיו, יש בעיה, הר ציון נמצא בהר ציון, הקטע הזה הוא הקטע היחיד שהירדנים לא רואים טיפה יותר שמאלה או טיפה יותר ימינה יש שני אזורים חשופים לירדנים יותר שמאלה אבו תור או יותר דרום אבו תור יושב שם בילבוקס שיכול לראות עלינו נראה את המיקום שלו הוא כבר לא קיים ויותר צפונה נמצא עמדת פינה העמדה בפינת החומה היא העמדה המפורסמת והמאיימת ביותר וכשיורים, אז יורים אז או שהולכים תורים תורים במדרגות האלה ויש פה תקסים והעשור למדינה, כל תקסי העשור למדינה היו פה על ההרים כהנים לבושים לבן ושופרות וחצוצרות אין סוף תקסים, כולל תקסים של הבונים החופשיים אפשר לדבר על זה היום, יום שלם בשעת חירום עושים אחד משני דברים או שנכנסים למנהרה שנחפרת כבר בסוף 48 מאזור משכנות שעננים חוצה את צמוד לחום, חוצה צמוד לסכר את ברכת הסולטן נכנסת לפה ומגיעה לכאן יש שם היה קטע בנוי כן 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 יש שם קטע יש מדיוק יש שם קטע בנוי ואז קטע חפור זה בהחלט מבצע הנדסי מורכב של מחלקת ההנדסה של חטיבת חטיבה 16 או יותר מאוחר יבנה מה? אוריאל חפץ כן, יבנה המהנדס של, של החטיבה אוריאל חפץ יבנה פה רכבל כבל שיוצר הכבל אכן כן אוריאל חפץ בונה פה רכבל מאוד מאוד מעניין רכבל שמתחיל בבית חולים לעיניים סן ג'ון ומתחבר לבית הקברות הפרוטסטנטי מעלינו עד היום יש לך תשובה בבית הקברות כל לילה, כל יום מורידים את הרכבל הזה ובלילה אפשר למתוח אותו ולהזיז את פצועים בתוך משתלה לפני ז'אק טנטי, אומן הליכה על חבל, הלכת בשנות ה-80 וכולנו ראינו אותו כן, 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 אחרי זה הוא נהרג, לא פה אחרי זה הוא נהרג, לא פה טוב, אנחנו לא נספיק לדבר על הכל, אני רוצה להתחיל לא, לא חוץ לארץ נכון בני מרשק, לא רק להשתתף בקרב סנצ'יבון, בני מרשק אז אנחנו נמצאים עכשיו אנחנו נמצאים ליד קודם כל נגדל נוסף בחומה ואנחנו נדבר עליו גם אחר כך, בסדר? פה סדרה של מגדלים ביזנטיים שיושבים על חומה חשמונאית, שיושבים על חומה מתקופת הברזל ואנחנו מכירים אותה בעוד שני קטעים ונכיר את שטח T אולי, נעבור לידו היום נדבר רציתי לא לדבר היום על ארכיאולוגיה כי אחרת אני לא אשמור בסדר? אז אנחנו נמצאים ליד הכניסה המרכזית של בית ספר גובט עם שנת הייסוד 1853 הוא כמובן לא נוסד פה, הוא נוסד בתוך העיר העתיקה ואחרי זה העבירו אותו אבל בהחלט סיפור מעניין בית קברות אמריקאי של המושבה האמריקאית שהפך להיות בית ספר אנגליקני
מוזכר בצורה מרתקת בספר המפורסם היחיד על ירושלים, אני חושב. על משני הספרים על ירושלים שזכה פרס נובל. אחד זה עגנון, השני זה סלמן. כמובן סלמן לגרלף, ירושלים. ושם יש קטע מפורסם של הוצאת הגביעות האמריקאיות כדי לבנות פה את המקום. סיפור מעניין. אז אנחנו לא מדברים עליו כרגע, היעד היה בית ספר, באמת הכוח מגיע לכאן, מצליח להסתער פנימה, לכבוש את כל ההר, ולכאן עוברת מפקדת הגדוד הרביעי, הסמג"ד עוזי נרקיס, יושב פה בפנים, ומכאן הוא מנהל את שאר המערכה לכיוון העיר העתיקה, זה השאר הזה. בפנים נמצאים הכוחות הלוחמים, פה מאחורה יושבת מפקדת הגדוד. בטח, מאבקים בין קבוצות דתיות שונות, לא ניכנס אליהם עכשיו מעבר לאזכור כללי. בסדר, הגורמים בהר מתחלקים לארבע שמתחלקים לשישה, בסדר? או שבעה. שבעה גופים נוצרים שונים נמצאים בהר, כל אחד אומר כולה שליט. אז הגוף הגדול בארץ, הגוף הנוצרי הגדול בארץ והחזק בארץ והמעניין ביותר בארץ הם היוונים האורתודוקסים, והם מעניינים אותנו במיוחד כי בעוד 16 שנה נגמר הסכם החכירה על כל מרכז ירושלים, וכל אזור מרכז ירושלים חוזר לכנסייה היוונית. וזה נושא אדיר שאפשר לעשות עליו סיור שלהם פה במקום הזה. בסדר? שני בישופים, אריניאוס והמחליף שלו, אפשר לדבר על זה הרבה, אני לא רוצה לגעת בזה עכשיו, אני רק הזכרתי את זה כלאחר יד. במאה ה-19 בונים אוניברסיטה אורתודוקסית, אחרי שהפרוטסטנטים בונים פה אוניברסיטה, אוניברסיטה אורתודוקסית נמצאת במנזר מצלבה, וכשמחזירים את מנזר מצלבה לכנסייה הגרוזינית, צריכים לבנות מניין סמינר נוסף, אז ב-1895 בונים את הבניין הזה, בניין הסמינר שנמצא פה מצפון לנו. הוא בניין חשוב כי יש בו גובל גם לתוך ההר וגם תצפית מאוד חשובה לכיוון מערב. אז יש פה שני כוחות, כוח אחד מסתער לכיוון בית ספר גובט, כוח שני מסתער לכיוון בניין הסמינר. חדר חשוך, הכניסה חשוכה, זורקים פה פורץ הכוח, בראש הכוח עומד לשם שינוי החובש, הוא זורק רימון, פנחס פרנקו, הרימון קופץ עליו בחזרה, הוא לא שם לב שיש בפנים דלת נוספת, והוא החלל היחיד מהקרב הזה על הר ציון. נפצעו שישה חבר'ה, אבל נהרג רק אחד. קוראים לו מרדכי פרנקו, הוא נחשב לנעדר הרבה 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 שנים, ורק לפני לא הרבה זמן איתן וגורמים נוספים הצליחו לאתר את הקבר שלו בקריית ענבים. זה היה במקרה. זה היה במקרה, כן, ידוע על חלל אחר שנפל באותו יום, עשו הדמיית קרקע ומוצאים לידו עוד קבר בלתי מסומן ויודעים שזה. בסדר, לא ניכנס לכל הסיפור, כי אני רוצה להמשיך הלאה. אנחנו נמצאים פה בשעה 12 בערך בלילה, 12 וחצי, שני המבנים האלה כבר בידיים שלנו ומסתערים צפונה ומסתערים מזרחה וטיפה צפונה. בואו נגיע לנקודה המרכזית. והיא כמובן קברו של דוד המלך עליו השלום, על פי התפיסה הנוצרית אורתודוקסית. כהנא, כן, לא האורתודוקסים מקבלים את זה. על זה נאמר כהנא צדק. הכנסייה האורתודוקסית, אבל הוא מקבל את זה, גם הכנסייה הקתולית. לכן יש פה את תקצי הפנטה. לא, עם פרוטקציות אני חסקים, אבל... נכון? כן. מה, בעמק הבצבא יש ציור של שוטר רוב תבלי? כן.
אני הייתי בפנטקוסט האחרון וראיתי את הקולות. אני יודע, אני יודע, התושבים נהדר, אבל יש פה כל מיני חוסיקים ומתאים. אני יודע, אנחנו מכירים את זה. טוב, אנחנו עזב. מרגע זה אין הערות, אין, כי אני רוצה עוד להספיק. רגע, מה עמדו? אז אנחנו עומדים, חבר'ה, אנחנו עומדים על הפסגה של ההר. בסדר, כמעט הפסגה של ההר, הפסגה של ההר היא המתחם. חבר'ה, הפסגה של ההר היא המתחם שנקרא קבר דוד. מתחם שבמקורו היה כנסייה ביזנטית, אחרי זה כנסייה צלבנית, ואחרי זה מנזר פרנסיסקני. והדבר המעניין זה כמובן הזליגה של המסורות הנוצריות, קודם האורתודוקסיות ואחרי זה הקתוליות פרנסיסקניות, ואימוצם על ידי היהודים. וכשבמאה ה-14-15 יש קרבות בין היהודים לפרנסיסקנים, באים המוסלמים ואומרים רק שנייה. שלנו. זה שלנו. הם מוציאים את היהודים משם, ההר מתחלק למעשה כמעט כולו לבעלות יוונית אורתודוקסית למעשה. חלק גדול מהשטח, כולל השטח שבו אנחנו נמצאים עכשיו, שייך ליוונים אורתודוקסים, יש להם שטח צפוני יותר שבהם יש בית קברות, בשוליים יש שטחים. פרוטסטנטים, קתולים. למה הם קנו פה כל כך הרבה? מה היה דווקא? עיר הקודש. לא, אבל יוונים עוד עושים. חבר'ה, זאת הכנסייה הגדולה ביותר בעולם. החזקה ביותר בעולם והמרשימה ביותר בעולם גם היום. יותר מהקתולים. אנחנו לא מכירים אותם כי הם מדברים יוונית רוסית. מי מדבר ביוונית? אבל כן, אבל ברמה כזאת שב-1882 מגיע לפה הברון הירש. מה אתם רוצים? האורתודוקסים היהודים התפסו פה, האורתודוקסים הרוסית פה תפסו פה, אין לנו מה לחפש את זה. בסדר? הם קונים פה שטחי אדמה אדירים, ועושים פה מפעלים אדירים, ועד היום זה גורם מאוד מאוד חזק. אנחנו עומדים בתוך השטח היווני, בתוך מה שנקרא הגן היווני, עליו נטועים עצי אורן שנטעו פה בשנות ה-50, והראיה היא שדוד המלך באמת קבור במקום שבו הנוצרים אומרים שהוא קבור. שימו לב, העצים משתחווים לקבר. באופן מפתיע וכיוון הרוח. זאת שאלה אכן רוחנית. אבל אני לא אצחק פה על הפולחן, כי זה נושא לבדיחה של סיור שלם אחר. בואו נמשיך. לסיור של המתחם, על המתחם עצמו, כי אני לא רוצה לגנוב לי את הסיור הבא. רשמנו, עשרה כבר. בסדר, יש, אני אומר, זה אזור כל כך דחוס, אפשר כל מקום אפשר לעמוד שלוש שעות ולדבר, באמת. אז אנחנו נמצאים בתוך מכלול שראשיתו בתקופה הביזנטית, אולי תחתיו יש מבנה רומי בעבר, חשבו שראשיתו בתקופת בית שני, הזכירו כרגע את האפסיס של יעקב פינקלפייד, זל שנהרג ברמת רחל. מסתבר שהמבנה שאנחנו עומדים בו בעיקרו הוא מבנה עם גרעין ביזנטי ומעליו תוספות צלבניות ומאוחרות יותר. המתאר הסופי שלו, כפי שאנחנו רואים אותו היום, נוצר או נוצק בצורה שבה אנחנו רואים אותו היום על ידי אברהים פחה, שהפך את המקום לארמון שלו בזמן שלוש השנים שהוא היה פה מסביב לירושלים. מי שגר פה במרחב זה חמולה ערבית בשם אל-דג'אני, דג'אני דאודי, להפריד מהדג'אנים ביפו. והדג'אנים גרים פה בשורה של מה שמבנים עתיקים ומודרניים. התמריץ הגדול שלהם לעבור מתוך המכלול הצפוף הזה לבנייה מודרנית הייתה רעידת האדמה של 1927, אבל אני להפתעתי כשהתחלתי לראות את הבניינים הדג'אניים מסביב. מסתבר שלפחות שלושה מהם עמדו ב-27 כבר, כי יש להם נזקים מרעידת האדמה. אז מה שדג'אני מספר זה לא בדיוק נכון. בסדר, אבל בסוף 48 יש כבר שכונת דג'אנית גדולה. הם מחזיקים את המפתחות לקבר דוד ונותנים תמורת תשלום כסף להיכנס גם לקתולים וגם ליהודים
פעם בכמה זמן תמורת תשלום מכובד לקבר דוד. קבר דוד נמצא בצמוד לאולם שנקרא אולם אסון כולם, אולם הסעודה האחרונה. הדבר המדהים הוא שכשמגיעים לפה החיילים ב-48, הם מגלים שמתחת לאותו מצבה שתמיד שלחו אליו את היהודים, יש חדר נוסף עם מצבה נוספת, והיא קבר דוד המוסלמי. הדוד, יש פה קבר, יש פה קבורת דוד יהודית וקבורת דוד מוסלמית, אבל בינינו כולם נוצרים. אז באמת רק ב-48 מגלים את הקבר התחתון, את הבניין, משפצים אותו. הזכרתי כרגע את אדריכל יעקב פינקלפלד, שהיה אחראי על השימור ברשות העתיקות, ומבצע פה איזו חפירה ארכיאולוגית מאוד מעניינת, נשאיר את זה לפעם אחרת. הוא כמובן נרצח ברמת רחל. אבל במשך 19 שנה יש פה כוח צבאי שיושב בהר, מפקד שלו בדרך כלל משק ותיק שמתפקד כמפי, וקבוצת חיילים, והם נמצאים בשני מתחמים. נמצאים פה במתחם המרכזי, בסדר? הם גרים פה בחצר הפרנסיסקנית שנמצאת לידינו, בקלויסטר, ותופסים עמדות בכמה עמדות בהר. העמדה החשובה ביותר, עמדת הפיקוד, היא המגדל של הדור מציון, מבוצר בסכים. הדור מציון, מבנה גדול מאוד, אמרתי, מסתיים ב-1901, הוא המבנה הכי מסכן בירושלים. יש לו גג שעשוי מפח ועץ. מלחמת העולם השנייה, הפצצה היחידה שהייתה בירושלים, איזה מטוס איטלקי הצליח להגיע, שרף את הגג. מלחמת השחרור, כמעט שום דבר לא נפגע פה במערב העיר בצורה משמעותית, חוץ מהגג של הדור מציון, שנשרף. ב-1967, הירדנים יורים המון פגזים, וכרגיל, כפי שאנחנו רגילים, שורפים את הגג של הדור מציון. בסדר? אבל, והם עושים את זה בצדק, כי באמת עמדת התצפית החשובה ביותר של צה"ל נמצאת למעלה, ומלמעלה אתה רואה את הכל. כולל הכותל. כולל הכותל, כולל הכל. אוקיי? אז היהודים מגיעים לפה פעם בכמה זמן, מסתכל על השעון ואני מחליט לוותר ברגע זה על התצפית. יש פה אנשים שלא היו שם, כמה אנשים לא היו שם אף פעם? איפה שם? בתצפית למעלה. לא? כן. ליד חדר הנשיא אתה מתכוון? כן. אני רואה שרוב הציבור היה, אלה שם מאוד מאוד קל להגיע, אני רוצה להגיע דווקא למקומות שבדרך כלל לא רואים, בסדר? אוקיי? אז יש פה גברת בשם רוז, בחורה בריטית שמגיעה עם בעלה. ועכשיו, ב-1949, אחרי ויכוח גדול עם משרד התיירות, משרד הדתות מאמץ הבניין, ומתחיל ליצור פה פולחן ארוך, אפשר לדבר עליו הרבה, פולחן מסביב לקבר דוד ונספחיו. הוא מנסה לבנות פה את המרכז הדתי האולטימטיבי. שין זין כהנא, דמות מרתקת, שמנסה להפוך את המקום לא רק למרכז יהודי, אלא למרכז יהודי דתי, אלא מרכז יהודי כללי. הוא יתמוך פה בהקמת מרתף השואה, הוא יקים פה מרכזים פוליטיים, כמו חדר הנשיא, והוא כחבר בבונים החופשיים יבנה פה את לשכת הארציון של הבונים החופשיים, לדוגמה. המון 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 פעילות מאוד מאוד מעניינת. ב-1955-56 המצב משתנה, כשבפעם הראשונה מגיעה לפה קבוצה של תושבי קבע להר. תושבי הקבע האלה הם קבוצה של נחל גינת. איפה יוסי? יוסי נמצא פה, הוא היה בסיבוב היותר מאוחר שלהם. נכון. נחל גינת, נחל של... נחל תעשייתי. כן, נחל תעשייתי, שהוא תוצר של תנועת העובד הדתי. כן, כן, אני אעשה איכשהו. נוער דתי עובד. נוער דתי עובד, בדיוק. והם מגיעים לפה למעשה בשני מחזורים. לא תעובד, תעשייה. כן, כן, הם מגיעים לפה בשני מחזורים. זה נוצר כי ב-1964 מגיע לפה פאולוס השישי. ולכבוד בואו של פאולוס השישי, בגלל הסכם, רצו להכניס את פאולוס השישי הירדנים דרך שער שכם, טקס גדול מאוד, הם פחדו מאוד מהישראלים. הישראלים אמרו, אתם רוצים אותו דרך שער שכם, רוצים אפילו לקבל מטריה שלנו, תנו לנו לסלול פה כביש. ונסלל פה כביש שנקרא כביש האפיפיור. שהוא מימן אותו? הכניסה
הרשמית הגדולה של האפיפיור לירושלים הייתה דרך שער שכם, אירוע מאוד מאוד גדול, מאוד מצולם, ואחרי זה הוא עובר למגידו ומגיע אלינו, ומגיע פה לתפילה בהר ציון, והעילה נהדרת לסלול פה כביש, ומרגע זה שיש פה כביש אפשר להגיע לפה עם רכב, ואז הנחל התעשייתי עולה למעלה, מקבל ג'יפ. עכשיו הם בונים פה בית דפוס, הייתה פה בעיה, אף אחד מהמזמינים ואף אחד מהספקים לא יזה להגיע לפה, אז הם היו מקבלים את הציוד ומוסרים את החומר המודפס ליד ימין משה, והיו מעלים אותו ומורידים אותו עם הג'יפ. יש לנו כביש, כביש הזה היה מאוד רעוע, וב-1966 סוללים אותו מחדש, בסדר? ויש לנו פה ב-1966 רחמנא ליצלן, כשסוללים את הכביש נופלים כמה שפכי אפר לתוך הצד הירדני, וזו עילה אדירה לסכסוך רגבי האפר המפורסמת מול הירדן, יש סדרה שלמה של סכסוכים מדוברים. אז אנחנו נמצאים במתחם הר ציון. במתחם הזה יש שני מוצבים חשובים, או שלושה מוצבים חשובים. המוצב המערבי זה מוצב הסמינר, על הגג של הבניין שראינו היה עמדה, על הגג, עמדה מבוטנת, עמדה גדולה מאוד. עמדה שנייה היא עמדת הכיתה, שעוד רגע נגיע אליה, היא היום במרתף של מסעדה קיימת, אבל עדיין היא קיימת, עדיין מבוצרת עם תעלות קשר מתחת לאדמה. והעמדה המפורסמת והחשובה ביותר היא באמת העמדה של הדור מציון, עם המגדל. המגדל הזה נותן תצפית מאוד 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 טובה ומאוד מאוד מאוד חשובה. בסדר, הסיפור שלנו ממשיך הלאה לשני אירועים נוספים. בסדר, ב-7 ביוני 67 הגדוד מתארגן, גדוד 63 מתארגן, אתם יודעים מה, עוד לפני כן, לפני שנגיע ל-67, משהו שחייבים לדבר עליו בהחלט. ב-18 ביולי, לצורך העניין, י' בתמוז, תש"ח, מחליפים, כן, מחליטים ככה, ערב ההפוגה השנייה, לנסות לכבוש את העיר העתיקה. הזדמנות אחרונה, כל חטיבת ירושלים מתגייסת, מגייסים המון כוחות, עושים מאמץ אדיר לפרוץ לתוך העיר העתיקה. הפעם מחליטים לפרוץ משלושה כיוונים. כיוון דרומי ליד שער ציון, כיוון צפוני השער החדש, יש לנו מגע איתו, אנחנו נמצאים בנוטרדם, וכוח לחי אמור לפרוץ מצד מזרח, מצפון לשער יפו ולהגיע לבית ספר פרייר. בלילה מעלים להר מטען חומר נפץ גדול מאוד שנקרא קונוס, שנוצר על ידי חיל המדע, מקרבים אותו אל החומה, מפעילים אותו ב-5 לפנות בוקר, פיצוץ מרעיד עולמות, והחומה לא נפתחה. מי שיגיע, אני מוותר לנקודה, חשבתי שנספיק להגיע אליה. לא נגיע, כי אני רוצה להגיע דווקא לעמדות הירדניות של בדרך כלל לא מכירים. אבל מי שיגיע לנקודה הזאת, אתה יודע מה? כן, נגיע. נגיע בגלל סיפור אחר, נגיע בגלל שער ציון. אז נגיע לשם ואחרי זה נחזור לפה. ואז נדבר על ששת הימים ונחתום את העסק בששת הימים. אני צריך לסיים, אני כבר מסתכל על השעון. שתיים וחצי. אבל אתה יודע כמה יש לי עוד לדבר? רק התחלת לדבר. אתה יכול לדבר לנשארים, אתה יכול לדבר. מי שייסע ייסע ומי שיישאר. לתוך שער ציון. הזכרתי חבר'ה, גם החומה היא נושא לדיון ארוך, בסדר? ב-1973 מוצאים פה חפירה ארכיאולוגית מאחורי הגב שלי, ומגלים שהחומה העות'מאנית יושבת על בסיס של חומה ממלוכית, שהיא יושבת על בסיס של חומה צלבנית. בסדר, יורם צפרים רוצה פה את החפירה, כמו את החפירה הקטנה, הדוקטורט שלו על האזור, דוקטורט מאוד מאוד מעניין. חברים, מישהו רוצה לצאת פה עם וכן? אבל שיחכה שבועיים. לא. חבר'ה, מאוד כאלה זמן ברחבים של הרוב, הם דפוקים בצד אחד, כי הם תמיד מנסים לעבור בדרך שער ציון. ותמיד באיזשהו שלב, מה שיתפיק.
אנחנו נמצאים ליד החומה, החומה הזאת הייתה קו פול קלאסי, כי מאוד קל להגן עליה. ולכן הפריצה הראשונה לא מצליחה, מצליחה, אבל מחליקים מצליחים לפרוץ פנימה. הפלוגה של דדו, פלוגה ד' עם שתי מחלקות, עם מוטקה גזית וכוח חיש בתור סמלים, נכנסים פנימה, כעבור 11 שעות יוצאים החוצה, וכעבור 5 ימים הרובע נופל. רק הפלמ"ח נופל. כן, הפלמ"ח נופל. החיש נשאר, כן, אבל זה כבר לא עזר. הדריכה של הפלמ"ח שברה את הרוח, מדברים היום על נפילת העיר העתיקה, לפלמ"ח היה יד בנפילת העיר העתיקה. זה לא הפריע לכל מה... כן, אני לא אכנס לוויכוח, כי אין לנו זמן, זה נושא רחב מאוד. אבל זה לא הפריע לכל מה מחליטים להגיע לפה ונשיג את השלט המפורסם והגדול הזה, שאור ליום ט' באייר תש"ח, 18 במאי, אריאל. שייסטר רובן! טוב, עד שהם אמרו לה, אני אספיק לדבר? אוקיי? ב-18 במאי פורץ הפלמ"ח פנימה, נכנס, יוצא, וכעבור 10 ימים הרובע נופל. מה הם חושבים שהם שם מעצם העיר העתיקה? מה? הם מתארים פה תיאור גדול מאוד, חבר'ה, מולם לא היה שום כוח משמעותי. לא, אבל ירו ושם אחד מהם נפצע ב... כן, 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 נכון, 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 היה פה ירי, אבל זה לא כוח משמעותי. לא, לא, זה כמה נכון. למה הדעת הזאת של הרוגים, לא? מה? הדעת הזאת היא על הניצחון האדיר של הפלמ"ח שנכנס לברח החוצה. יש מלחמה על השלט, יש שרצו להוסיף פה את השלט שהם הלכו. נכון, נכון, אז יש פה עוד כל מיני, זה לא הפעם היחידה שכישלונות עושים אנדרטאות. יד לשריון, כולם מכירים, לדרון, נקראת כך כי מבצע בינון נכשל בפעם הראשונה, בפעם השנייה על ידי טנק. ואם המבצע נכשל בגלל טנק, אז שם יש יום מלחם, שם נבנה אנדרטה, לזה טנק הזה שהפשיל את כל הקרב, שמים על איזשהו מונומנט גדול ומעלים על טואנס. כך עושים סיפורים, לא באמת. וככה מקבלים צרה? לא, בטח. זאת הפריצה של מבצע... מבצע קדם. מבצע קדם היה מבצע שהיה ממש ערב ההפוגה השנייה. היה ברור לכולם שיוצאים להפסקה בקרבות, יש הזדמנות אולי אחרונה לכבוש את העיר העתיקה, והם מחליטים לפרוץ משלוש כיוונים, כל אחד מהכוחות בירושלים מקבל נקודת פריצה. הגדוד השלישי של חטיבת ציוני, הגדוד החדש, המורכב יותר, גדוד בבית חורון, בפיקוד מאיר זורע, מעלה לפה את פלוגה א' שלו בפיקוד מאיר חפץ, שימות כעבור שבועיים, מאיר חפץ, לא אוריאל חפץ, מאיר חפץ שיפול כעבור שבועיים בהתקפה בארון הציר. הוא ימבי, דמות מרתקת, מאוד מעניינת, איש ספר ואיש רוח, והם מקבלים קונוס, הקונוס הזה זה קונוס שפיתח חיל המדע, חמד, במעבדות של האוניברסיטה העברית, עוד לפני המלחמה. ובונים אותו מעין על בסיס של איזה תוכנית צרפתית, הרבה חומר נפץ שאמור ליצור איזשהו אלומה ולפרק את החומה. מה? איטלקית יכול להיות. לפרוץ את החומה. מדובר בדבר מאוד כבד שנוסע על גלגלים, אז לוקח לילה שלם לעלות אותו מימין משה לכאן. צריך להכניס אותו לתוך השער, ולכן בוחרים את הנקודה הזאת. שימו לב, אני אשען על שער שמוביל לבית הקברות הארמני, בסדר? שאחריו יש בית קברות קתולי, ולא יש דלת שנמצאת בצד השני ליד מנזר דורם ציון. אז פותחים דלת אחת, מגיעים, מגלגלים אותו עד לכאן, מתחיל קרב, מתחיל מכת אש, פותחים את הדלת, מצמידים אותו לחומה, כולם בורחים, 5 בבוקר, פיצוץ אדיר, ואין כלום. רק אחרי 67 גילינו מה קרה. חבר'ה, הקונוס היה מצוין, אבל יש הבדל בין מפלס הכביש בתוך החומה למפלס הכביש מחוץ לחומה. הכביש בפנים, בתוך העיר העתיקה, נמצא כאן. זה הגובה שלו. תעמדו פה בפנים ותבינו על מה אני מדבר, רואים בדיוק את המעבר.